במהלך השיעור הזה הזכרנו לא פעם ידיעות כזב, כגורם שמאחיר את המים, מעלה אבק לאוויר ובאופן כללי מכניס רעש מזיק למערכת. הרעש הזה מקשה על הציבור לדעת מה נכון ולקבל החלטות. אבל מה הן בדיוק פייק ניוז? מי מפיץ אותן? מי צורך אותן? כדי לברר נאמר שלום לדוקטור ניר גרינברג מהמחלקה להנדסת מערכות מידע ותוכנה בפקולטה למדעי ההנדסה באוניברסיטת בן גוריון בנגב. שלום ניר. שלום איילת. אז איך מגדירים פייק ניוז, ואיך אתה לא פשוט מניח שאתה חושב דבר אחד, מישהו אחר חושב דבר אחר, או אולי זו טעות? אז פייק ניוז הוא בעצם מונח חדש לתופעה בכלל לא חדשה. בעצם משחר האנושות אנחנו תמיד ראינו אנשים שמנסים להונות אנשים אחרים, ובעצם מאז שיש לנו תקשורת, בעצם אנחנו רואים גם אנשים שמנסים להפיץ תוכן שקרי, באמצעות להמציא סיפורים וכדומה. עם זאת, כשניגשים לזה בצורה קצת יותר אקדמית, אנחנו רואים שתי הגדרות בולטות בתחום הזה. הראשונה ניתנה על ידי קלר וורדל מפרסט דראפט, היא בעצם מגדירה טופולוגיה, מספר קטגוריות שונות של מהו פייק ניוז, החל מתוכן חדשותי מפוברק לחלוטין, וכלה בסאטירה, גם סאטירה היא כוללת בתוך ההגדרה שלה, כיוון שסאטירה יכולה לצופה שאינו מבחין במקור להונות אותו. זאת אומרת שראיתי משהו, נגיד בנתיחה של 1 באפריל, וחשבתי שזה באמת והפצתי את זה לאנשים אחרים. נכון, גם זה מתפקד כשקר, וגם זה מונה אנשים. הגדרה שנייה ניתנה על ידי דיוויד לזר ושותפה, ואני מאוד מאוד אוהב אותה, לא רק בגלל שעבדתי עם דיוויד, אלא בגלל שהיא גם מעבירה את הפוקוס מהתוצר של התהליך העיתונאי אל התהליך העיתונאי. בעצם היא מסתכלת על הארגון שייצר את אותו תוכן חדשותי, ושואלת האם נעשה שם תהליך סטנדרטי בכלים העיתונאיים הרגילים, של לבדוק את האמינות של מקורות, להצליב מידע וכדומה וכדומה. אז ההגדרה הזאת היא בעצם מעבירה את הפוקוס מהפריט הבודד, שיכול להיות נכון או לא נכון, תלוי באיזה יום תופסים את אותו מקור, לארגון שעומד מאחוריו, והאם הוא נצמד לאמת. אז טוב, אז כמובן עולה השאלה הגדולה מי מחליט. מי מחליט שארגון מסוים כן עומד בסטנדרטים או לא? אני משערת, נגיד, אם אני מסתכלת על פוליטיקה, אנשים יש להם דעות מאוד שונות, זה מזה מי שקרן, כן. מי אומר אמת. נכון, לכולנו יש שלל דעות על מהי האמת בכלל, נכון? אבל בשנים האחרונות אנחנו רואים את עלייתם של הפאקט צ'קרס, שיותר ויותר בוחנים את המידע הזה, וזה עבודתם, נכון? זה כמו עיתונאים, הם למעשה עיתונאים, שבודקים ומצליבים מידע ומוודאים עד כמה שניתן מה נכון ולא נכון. וכשטראמפ אומר שבאינוגריישן שלו היו הכי הרבה אנשים אי פעם, יכולים לבדוק, ללכת אחורה ולבדוק את זה מול העובדות. אז במחקר שלנו אנחנו מאוד מאוד אוהבים להשתמש, לא להחליט בעצמנו מה אמת ולא אמת, אלא לפנות לאותם fact checkers ולבחון מה הם קבעו. הבנתי. ולהשתמש בזה. אז לפני שנגיע למחקר שלכם, שהוא הכי מעניין בעולם, אני רוצה לשאול עוד שאלה. יש מין אמרה כזאת, שהשקר מספיק להקיף את העולם פעמיים לפני שהאמת בכלל נועלת את הנעליים, ורציתי לשאול אם זה נכון. שאלה מצוינת. זה בהחלט נראה כאילו זה נכון אחרי בחירות 2016, נכון? שדונלד טראמפ נבחר, וזה קיבל גם ביסוס באמצעות BuzzFeed, נכון? 8 ימים אחרי הבחירות, אנחנו רואים תחקיר עיתונאי מאוד מאוד גדול, שמראה ש20 הסיפורים הכי פופולריים בפייסבוק, יותר השקריים, יותר פופולריים מ20 הסיפורים האמיתיים, ממקורות כמו CNN, וושינגטון פוסט וכדומה. ממש מייאש. כן, ממש מייאש, מדאיג, ויתרה מזאת, 2 אחר כך, אנחנו עוד רואים מחקר אקדמי שמבסס את בעצם האמרה הזאת. אנחנו רואים מחקר שמראה שמכל הבחינות פייק ניוז מתפשט מהר יותר, רחוק יותר, רחב יותר, מגיע ליותר אנשים, אפילו מסכמים את זה שלוקח לאמת פי 6 זמן להגיע לאיזושהי כמות ראשונית של אנשים, זאת אומרת האמת מתפשטת הרבה יותר לאט. למה אני שומעת אבל אצלך? כן, אז אני קצת סקפטי לגבי המחקר הזה, יש לי כמה השגות לגבי המתודולוגיה וכדומה. במחקר שלך על פייק ניוז מהבחירות ב-2016 בארצות הברית,
אתה הסתכלת בעצם על איך אנשים משתפים או לא משתפים מקורות בטוויטר? מה אתה מצאת? אז קודם כל נכון מאוד, שנעבור להסתכל פשוט על התוצאות? כן. אוקיי. אז כמו שאמרת, הסתכלנו על שיתופים ביחס לכמות התוכן שזמינה לאנשים בפיד שלהם בטוויטר, והפרדנו את זה בין מקורות של פייק ניוז ומקורות של לא פייק ניוז, שני החלקים בעצם של הגרף, ויתרה מזאת הפרדנו גם בין שמאלנים שמקבלים תוכן ממקורות שמאלנים. זה הדיים האלה, נכון? בדיוק, שמאלנים דמוקרטיים או רפובליקנים, והאם התוכן תואם את הדעות הפוליטיות שלהם או לא. מה שמצאנו זה הדבר הבא, מצאנו אסימטריה מאוד ברורה בין שמאל לימין, זאת אומרת דמוקרטים משתפים הרבה פחות תוכן שמגיע ממקורות ימניים, אותו דבר לא נכון לרפובליקנים, רפובליקנים כן משתפים מקורות שמאלניים, אבל מה שחסר פה, מה בעצם שבאנו לבדוק, זה האם יש הבדל בין מקורות של פייק ניוז למקורות לא פייק ניוז, ואם המחקר של וזוגי את על באמת מחזיק, היינו מצפים לראות פה עלייה מאוד מאוד גדולה בצד של הפייק ניוז, מה שמצאנו שאין הבדל. אין הבדל. זאת אומרת שאנשים משתפים מקורות אמיתיים ומקורות לא אמיתיים, פחות או יותר באותה מידה, ואני משערת שאם להתבאס מזה או לא, זו שאלה של אם אתה איש של חצי הכוס המלאה או הריקה. כן, אני חושב שהממצא החיובי פה זה שייתכן שהמציאות עולה על כל דמיון, נכון? יש גם ביטוי כזה. נכון, נכון. אז יש לי עוד שאלה, אתם מצאתם גם משהו בנוגע לריכוזיות. נכון. נכון? ראיתם בעצם הרבה מאוד מהפייק ניוז משותפים על ידי מעט מאוד אנשים. נכון, אז קודם כל, אם נסתכל ברמה יומית, מה שאנחנו רואים שמיום ליום כמות הפייק ניוז משתנה. ביום ממוצע זה עומד על בערך 5%, זאת אומרת, אחד מכל 20 סיפורים מגיע ממקור כזה, שלא אני ולא את היינו רוצים לקבל תוכן משם, ואנחנו גם רואים ירידה דרסטית מיד אחרי הבחירות. אוקיי. אבל זה סך הכל התוכן שזורם לבוחרים. החלוקה שלו בקרב האוכלוסייה, כמו שאמרת, היא בכלל לא שוויונית, ומה שאנחנו רואים זה ריכוזיות מאוד מאוד גדולה, זאת אומרת 1% מהאוכלוסייה צרך 80% מהתוכן הזה, אם מסתכלים בצד של השיתוף הריכוזיות עוד יותר גדולה, זאת אומרת 1 מתוך 1,000 איש היה אחראי ל-80% מהתוכן הזה, זאת אומרת זה מאוד מעניין מה שאתה אומר, אבל זה לא התחושה שלי, זאת אומרת, התחושה שלי, שאת הפייק ניוז שאני נחשפת אליו, זה אני מקבלת מהקבוצת ג'ודו של הילד, לא מהרוסים. נכון, אז מה שמעניין זה שמתוך ביחס של 1 מ-1,000, כולנו מכירים מישהו כזה, והוא מאוד בדרך כלל דומיננטי בקבוצות שבהם אנחנו נמצאים, ולכן זה יוצר לנו תחושה כזאת שזה מאוד מאוד נפוץ, אבל עדיין אם מסתכלים על רוב הווליום של התוכן הזה, הוא מאוד מאוד מרוכז בפלח אוכלוסייה מאוד קטן. אז יש לי עוד שאלה. האם יש משהו שמאפיין את פלח האוכלוסייה הזה? כי אני לא מדברת על מפיצי העל, אוקיי? אני מדברת על האנשים שאנחנו נתקלים בהם. כי אני זוכרת שאתה אמרת לי שאנשים מבוגרים הם מועדים יותר לשתף. כן, אז שם, לפני שמגיעים לאפקט של הגיל, אנחנו רואים עוד שני דברים. שוב, אנחנו רואים את האסימטריה בין שמאל לימין, אנחנו רואים אנשים בימין הרבה יותר צורכים ומשתפים פייק ניוז, וגם אנחנו רואים שככל שבן אדם יותר מתעניין בפוליטיקה, הוא נחשף באחוזים ליותר תוכן ממקורות של פייק ניוז, אבל אם קופצים לעניין של הגיל, מצאנו גם אפקט מאוד מאוד מובהק, בכל הקבוצות הפוליטיות של עלייה במידת החשיפה לפייק ניוז עם הגיל. בעצם זה הגיל, זה גיל 20, 40, 60, 80, וככל שעולים עם הגיל נחשפים יותר. נכון, אנחנו רואים שנניח ימנים קיצוניים זזים מ3% של תוכן ממקורות של פייק ניוז ל5%. זה הבדל מאוד גדול. כן, אז אנחנו רואים את זה, ואנחנו רואים את זה קונסיסטנטית בכל הקבוצות הפוליטיות. אז אנחנו כמובן סקרנים מדוע זה קורה, אנחנו לא ממש יודעים, המחקר שלנו הסתכל על התנהגות פומבית של אנשים ברשתות חברתיות, הוא לא עשה מניפולציה בשום צורה. לא הלכתם לשאול אותם למה. לא הלכנו לשאול אותם למה ולא עשינו להם מניפולציה לאיזה תוכן הם נחשפים, אבל יש כמה השערות, אנחנו תוהים אם זה
איזשהו אפקט קוגניטיבי, איזושהי ירידה קוגניטיבית שקורית עם השנים, זיכרון וכדומה, אם זה עניין של אוריינות דיגיטלית, האם הם מתמצאים בפלטפורמות הדיגיטליות פחות מאנשים צעירים, או שזה פשוט אפקט של המבוגרים שהם מבוגרים כרגע, אולי זה האפשרות הכי אופטימית עבורנו, שכשאנחנו נהיה מבוגרים זה לא יקרה לנו. אנחנו אף פעם לא נתנהג כמו ההורים שלנו. לגמרי, אפשר רק לקוות. אז נתת לי המון חומר למחשבה, אבל יש לי עוד הרבה שאלות אליך. אז מה אתה אומר שנעשה הפסקה וניפגש בהמשך הפרק? מצוין, בשמחה. להתראות.